Wanna fly over the rainbow so high. שמעו, אני הולך לדפוק את הראש היום, אני לא מאמין שאיתן התחת הזה מתחתן. כן, אה? איזה דבר. תאמין לי, מה זה שמח בשבילו? שמח בשבילו, הוא הולך לסבול, הוא מתחתן עם פאקינג קווקזי. מה יש, חייביה? יאללה, תתעורר לעצמך, אנחנו מביאים לך חסמנית. זה בטירה שאנחנו לא נראה אותו יותר. לא, מה אתה דואג? אנחנו נשחרר אותו מדי פעם. בין וסט האווירה הביא. מה? תגיד, אמרת שהיא צלורים שלה? וזה איתה. השקעת עכשיו? מה פתאום? אל תגיד לי מה פתאום, היא מנשקת את הבן אדם הזה. לא, היא לא, לא. לא, לא, זאת לא היא, זה... תראה את השיער, זה... אדם, מפאקינג מנשקת אותו. אדם. אדם, אדם, תעצור את האוטו. תעצור את האוטו, אני שובר לו את הפרצוף. אדם! אני מקווה שאתה מרוצה עכשיו שהיא מזדהנת עם מישהו אחר ואתה פה תקוע באמצע שום מקום. זה בטח סתם איזה ידיד שלה או משהו. אני כבר שנתיים ביחד, למה שאתה עושה דבר כזה? אדם, אתה חושב שזו פעם ראשונה שהיא עושה דבר כזה? אני בטח רוצה להיפה. אל תסתום כבר! הולכים לבת זונה הזאת, שוברים לה את האוטו ואת הפרצוף, ולוקחים את הבן זונה הזה והופכים לו את... תירגע, זה בטח סתם איזה יבנה או משהו. אולי ניסע כבר למסיבה ונדבר איתה כבר מחר, תראה שהכל טוב. סתום? איפה חורה? אתה יודע מה בסדר, הולכים למסיבה הזאת. ואתה מזיין את החשפנית, עליי. אחת שרמוטה. אני לא שרמוטה. שרמוטה, אני אומר לך שישה. נו, בואו פשוט ניסע הביתה, יש לי אחלה דיסקים בתקפפות. שמענו למוזיקה שלך, נחתוך את הוורידים כולנו. אתה רואה מה אתה עושה? מה קורה? תקח את עצמך בידיים. אל תקשיב להם. אז מה הוא עושה פה? אתה הזמנת אותו? נו. אני יודע שזה קשה לגלות את זה ככה. אני לא יודע מה לעשות, אני... זה בסדר, תרגע. תקשיב. בואו נלך לאכול גלידה, וזהו. אני יודע שזה קשה. מה? אנחנו נפתור את זה. בסדר? יאללה. אהלן חבר'ה. אהלן, אהלן. אז תדעו יפה גם בלעדיך, למה באת? כן, ראינו אותך. אולי תרגע, הוא פה בשביל לעזור, נכון? הוא יושב לי במקום. היי, אני לא חושב שאנחנו מכירים. כן, אני מכיר אותך. הוא יושב לי במקום, אתם לא רואים את זה? מה, לאף אחד לא אכפת שיש לי עוד? הוא במקום שלי, הוא ממש במקום שלי. במקום שלי. אתם מוכנים להירגע? אבל הוא יושב לי במקום. סתמו! יושב לי במקום. במקום שלי בדרך כלל. מה אתה עושה? אני לא צריך אותך. רגע, מה אתה עושה? היי, היי, חכה שנייה. אתה עושה טעות.